יום יום חג שמחה לכולנו, כמה עצות הבאנו איתנו כדי שנוכל לשמוח ביחד ביום העצמאות. לרגל החג אנו חוזרים ומשדרים את חידון התנ"ך. את שאלה מספר 9 נפנה לאורח מלונדון. האם אתה האורח מלונדון? Yes. 8 נקודות. ומניין לך העברית השגורה בפיך? Well, you see, when I was a little child. 12 נקודות. השאלה הבאה לנבחן מישראל. היכן נמצא ספר משלי למה וחמה פעמים? אצל האורח מלונדון. תשובה לא מושלמת, 48 נקודות, ניצחת. אנחנו נפרדים ממגדל העמק לעוד מפגש קצר עם איזו לירבנד. לרגל החג אנו מזכירים לצופים לשמור על הניקיון. מה אתה חושב שאתה עושה? אני רוצה לשפוך את הזבל לפח. אל תשפוך את הזבל לפח. שמור על ניקיון הפחים. צריך לשמור. הפוך את הפיקניק לפיקניק היון. היום יום חג שמחה לכולנו, כמה עצות הבאנו איתנו כדי שנוכל לשמוח ביחד ביום העצמאות. לרגל החג נדווח לכם על מצב הפיקניקים. נעבור לכתבנו אלי קופטר אשר במסוק. שלום לכם. ממקום מושבי כאן אני רואה שהמוני בית ישראל יצאו לטייל. הכבישים עמוסים לעייפה והחניונים מלאים כבר בשעה מוקדמת זו. עם זאת, נותרו עדיין כמה כתמי שמן ביציאה הדרומית של העיר לנוחות אלה הרוצים לטגן צ'יפס. נעבור לכתבנו על הקרקע, צביקה פיקניק. תודה לך אלי, שלום לכם וחג שמח. בניגוד לדיווח מן המסוק, הרי כאן למטה הכל ירוק יותר, ורוד יותר, רחוק יותר וחזק יותר. כבכל שנה, גם השנה, החליטו המוני בית ישראל לצאת אל חיק הטבע לחרוג את חג העצמאות, ואנו החלטנו להצטרף עליהם. בבקשה, נמצאת לידי משפחה אחת. שלום לכם, איך אתם נהנים? שלום, פה אתה רואה הכל על הכיפקה. על הכיפקה! קרוץ של עצב פה. על שום מה החלטתם לבוא דווקא הנה? שום, הרבה שום, על בשר שמים שום ועל כל האוכל אנחנו שמים שום. חוץ מזה קרוב לאוטו. קרוב לאוטו! קרוץ של הצ'אפו. האם יש לך איזו עצה לבית ישראל? לא, כן, יש עצה. תראה, יום חם כזה, צריך הרבה לשתות, הרבה כובעים לחבוד. הרבה כובעים! קרוץ של הצ'אפו! וגוס מזה, גם כן אתה רוצה לשמוע עצה, בן שלי, יעקב, מוטי, הוא כתב שיר מודרני לגמרי, אתה עכשיו שומע את זה ומבין הכל. אורקסטרה. רוב הזמן את אשתי, ואחר כך תאכלי, שמעי בקולי, ולא תתייבשי. אנחנו משדרים את חידון התנ"ך. את שאלה מספר 9 נפנה לאורח מלונדון. האם אתה האורח מלונדון? Yes. 8 נקודות. ומניין לך העברית השגורה בפיך? Well, you see, when I was a little child. 12 נקודות. השאלה הבאה לנבחן מישראל. היכן נמצא ספר משלי למה וחמה פעמים? אצל האורח מלונדון.
תשובה לא מושלמת, 48 נקודות, ניצחת! התנועה, רבותיי, בדרכים, התנועה סוענת, צריך לשמור על החיים בשבע עיניים, חבורת איזולירבנד, מרימה תרומה למען הזהירות בדרכים. לרגל החג, סעו כחוק. מכונית זאת נראית כמכונית רגילה, אך למעשה היא מכונית משטר המוסווית. היא עוקפת את הנהג העבריין ומיד תעצור אותו. צחוק צחוק, החיים אינה משחק. סע כחוק ותגיע רחוק. יום יום חג שמחה לכולנו, כמה עצות הבאנו איתנו כדי שנוכל לשמוח ביחד ביום העצמאות. ערב טוב, לרגל החג נקרין בפניכם את הסרט מוות על הנילוס. הרוצח הוא הסוני. לרגל החג אנו מציעים לכם טיול. ילדים, ילדים, לקום, יוצאים לטייל. נו נו, ילדים, לקום לקום, הולכים לטייל לתנור. לאן? הולכים לטייל לתנור, לקום. לתנור. נו נו, מהר, מה זה? רוני, מוטי. מוכנים? כן. קדימה, לתנור. לתנור, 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 לתנור. ויי. אנו הולכים ברגל, הופה, הופה, אנו הולכים ברגל, הופה. נהנתם? בשבוע הבא נטייל אל הטוסטר.